אני נתן הולניק, אני במקור מסאו פאולו, ברזיל, והיום אני מפתח iOS במאנדי. כשסיימת ללמוד תיכון, מה היה הצעד הבא? אני אישית התחלתי אוניברסיטה ישר אחרי לימודים, עוד כשהייתי בן 17. כבר הייתי בשנה א' של לימודי רוקחות וביוכימיה. מה מוביל אותך לשנות כיוון? אני זוכר שראיתי את האייפוד הראשון באיפשהו ב-2004, 2003, ואני מאוד התלהבתי ממנו, הוא היה ברמה אחרת מהנגנים האחרים שהיו בשוק. זה גרם לי לעקוב אחרי חברה שלא כל כך הכרתי, שהייתה אפל. ב-2007 הם הכריזו על האייפון. זה היה מכשיר שאף חברה אחרת הצליחה להוציא משהו כזה אז. Today, we're introducing 3 revolutionary products of this class. These are not 3 separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone. Today, Apple is going to reinvent the phone. אז אני החלטתי שאני הולך לפתח אפליקציה לאחד מספרי המוסר היהודי, שנקרא פרקי אבות. אפליקציה של הספר הזה בעברית ועם תרגום בפורטוגזית. אפליקציה פשוטה מאוד, חשבתי בהתחלה, עם תפריט אחד לעברית ותפריט אחד בפורטוגזית. 6 פרקים, נכנסים לפרק, והאפליקציה הייתה בעצם מציגה קובץ וורד עם התוכן שהיוזר בחר. איך אתה ניגש לבנות האפליקציה הזו? אז אני חיפשתי טוטוריאלים וסמפל קודס באינטרנט, וגם כמובן בדוקומנטציה של אפל, שכיוונו אותי לאיך לבנות את המרכיבים הבסיסיים של iOS, Tab Bar, Navigation Controller, View Controller'ים, וה-UI עצמו בהתחלה אני גם נעזרתי ב-Interface Builder, שזה חלק מהכלים של ה-Developer Tools של אפל, שמאפשרים לבנות UI בלי לקודד. הרבה מתכנתים לא כל כך אוהבים את זה, בעיקר בחברות גדולות, אבל למי שמתחיל זה בהחלט עזר לי לראות כמעט במיידי מה אני בונה. מי הסלבים בטוויטר שככה עזרו לך ללמוד? חוץ מהחברות עצמם, שכמו The Icon Factory, שהם תמיד התעסקו בפיתוח של Mac ו-iOS אחרי זה. גם היה The Big Nerd Ranch, שהם גם עשו אפליקציות וגם נתנו קורסים בארצות הברית בעיקר. גם את פליקס קראוס שעשה את Fastlane ופיטר סטיינברגר ועוד כמה אנשים. כן. אז האפליקציה הזאת ספציפית, אני עבדתי חודש עליה, וזה משהו שהיום הייתי עושה אותה בכמה שעות, כי בעצם אני לא מבין ב100% מה אני עושה. בגדול אני רואה טוטוריאלים על דברים בסיסיים ומנסה לשנות אותם ומצפה לראות התוצאה שאני קיוויתי עליה, לרוב זה לא קרה. אז בגדול לקח לי, כן, בסביבות חודש. ואז אתה עולה? ואז אני השלמתי את התואר, אחרי כמה חודשים התוכנית הייתה להתחתן ולעלות עם אשתי. לא אחרי הרבה זמן, אני התחלתי לעבוד בסופר פארם. לא כזה הייתי מגיע לעבודה בזמן, כי לא כזה התלהבתי מלעבוד במחסן של בית מרקחת, ונהניתי מלכתוב קוד ולייצר דברים. אז אני בניתי יחד עם חבר בגדול 2 מוצרים. מוצר אחד היה אפליקציה לנוטס עם סינכרון בין מכשירים, הוא בקלאוד. עשינו גם לאייפון, גם לאייפד וגם למק. הוא עשה לאנדרואיד. זאת הייתה אפליקציה קצת יותר מורכבת. אני הייתי צריך ללמוד כבר מושגים חדשים, כמו אותנטיקציה, כמו תקשורת ו-REST APIs. ובמקביל אני גם עבדתי על מוצר, שוב לקהילה היהודית בברזיל, שזה היה רשימת מוצרי כשרות.
וזה גם אפליקציה שדרשה ממני ללמוד ולהתעמק בעוד תחומים, כמו multi-threading ודאטאבייס לוקלי, וחיפוש, וקומפוננטות UI יותר מורכבות. לאיזה מקורות אתה ניגש הפעם? אז אחד הדברים שעזר לי הרבה אז, זה היה הקורס של סטנפורד, שכל שנה הם מפרסמים אותו באינטרנט, והוא משתנה לאורך הזמן, כי איך שמפתחים אפליקציות גם קצת משתנה. אז יש את הקורס הזה של סטנפורד, יש אתרי אינטרנט שיש להם גם טוטוריאלים באיכות מאוד טובה וגם ספרים, כמו raywenderlich.com, שהיום נקרא codeco.com, שמוציאו הרבה ספרים על נושאים מסוימים וגם על מה חדש בגרסת iOS של השנה. בגלל הניסיון גם היו לי את הכלים של איך להבין את התוכן הזה בצורה מיטבית, בצורה יותר טובה. זאת אומרת, אתה כאוטודידקט השתפרת כבר. בדיוק, אני הצלחתי להבין יותר לעומק על מה באמת זה דיבר, ולא סתם לקחת sample codes ולשנות אותם. באיזה שלב אתה נפרד מרוקחות סופית? אז אחרי 3 חודשים בסופרפארם, אני אמרתי לעצמי, אני צריך לרדוף אחרי הפאשן שלי, אבל עוד לא הייתי בטוח ב100% שזה צד שיצליח. מה אתה מחפש? איפה אתה מחפש? אז אני התחלתי בלינקדין, וזה מעניין כי איזושהי מגייסת מצא אותי, ושם לא עברתי, אבל מי שראיין אותי קישר אותי לחבר, שהיה לו חברת סטארט-אפ מאוד קטנה, שהמפתח היחיד שהם היו צריכים היה מפתח iOS, וזה בדיוק התאים למי שאני הייתי אז. לא היה מתאים מפתח סיניור, והם היו צריכים מישהו כדי להתחיל לבנות אפליקציה, וזה היה מתאים למה שאני הייתי צריך ולמה שהם רצו בהם. מה המסקנות שלך מהמסע הזה שעברת מרוקחות סאו פאולו סופר פארם למפתח iOS Monday? אז אני אחלק את המסקנות שלי ל3 נקודות. הראשונה היא שתמיד יותר קל ללמוד דרך פרויקטים, הרבה יותר קל לחשוב על מוצר ואז לבנות אותו. ברגע שיודעים מה הולכים לבנות, אתה לומד בהתאם, אתה לומד איך לבנות משהו, וזה הרבה יותר קל לבנות משהו קונקרטי מאשר ללמוד מושגים נורא אבסטרקטיים. זו נקודה אחת. הנקודה השנייה היא קצת אבסטרקטית, אבל בגדול, כשיש בעיה אחת גדולה, תמיד יותר קל לפתור אותה לחלק אותה לבעיות קטנות, ואז לפתור כל אחת בנפרד. יש לך דוגמה לבעיה כזו באחד הפרויקטים שלך? כן, אז למשל בספר הראשון, אז אני בניתי אפליקציה עם כמה טאבים, ובכל טאב היה תפריט, ובכל תפריט הייתי לוחץ ומגיע לדף שמראה דוקומנט וורד. אז אני חילקתי את זה לכמה שלבים, למשל איך לבנות מסך עם טאבים ב-iOS, שזה ה-Tab Bar Controller, ואחרי זה איך לבנות טבלה, שזה ה-Table View, ואז איך להראות קובץ וורד, שאז נעזרתי ב-Web View. אז תמיד יותר קל לפתור בעיה גדולה ולחלק אותה לבעיות יותר קטנות. מעולה. והנקודה השלישית? והנקודה השלישית בגדול יש הרבה פרויקטים שהם open source, מפריימוורקים עד למוצרים שלמים לגמרי שהם זמינים ברשת, בעיקר בגיטהאב, מפרויקטים שלמים, אפליקציות שלמות לפריימוורקס. בפרויקטים האלה אפשר למצוא דוגמאות טובות לאיך לממש UI ודברים מאוד ויזואליים, עד לחלקים שהם יותר backendים, דברים שקשורים לדאטאבייס וללוגיקה, שהם פחות ויזואליים, אבל עדיין משחקים חלק מאוד משמעותי בפיתוח אפליקציות. וחוץ מזה שאפשר לראות איך אנשים בנו, אפשר גם לתרום חזרה לפרויקטים האלה, ודרך זה גם ללמוד, לקבל פידבק מאנשים בכירים בתעשייה, וללמוד דרכם. מה שאני הכי רוצה זה איך הסיפור שלי יכול לתרום למישהו. כן.